בשמונת הימים הקרובים אני הולך לטייל ברחבי שוויץ. כל כך יפה פה. זהו ביקור ראשון בשוויץ, והטייל יחד עם אשתי וחברה משותפת שלנו, תמי. זוהי טיסה של 4 שעות עד לשדה התעופה ציריך. טוב, אז הבוקר התחיל. הלכתי מהמלון, להשכרת רכב כדי לקחת את הרכב. רק כדי לגלות ששכחתי את הדרכון בבית מלון, אז אני חוזר עכשיו. לאחר הנחיתה בשדה התעופה של ציריך, הממוקם כחצי שעת נסיעה צפונית לעיר, יצאנו בדרכנו אל מפלי הריין, הממוקמים בצפון שוויץ, נסיעה של כ-35 דקות. הגענו למפלי הריין בצפון שוויץ, מפלים שאמורים להיות הכי גדולים באירופה, לפחות מבחינת הרוחב. המפלים נוצרו בעידן הקרח האחרון, לפני כ-15,000 שנים, על ידי הצטברות צלעים חזקים במיוחד, עמידים בפני שחיקת המים. רוחבו של המפל העצום הזה כ-150 מטרים, גובהו כ-30 מטרים בנקודת השיא. הסלע הענק הממוקם במרכז המפל הינו שריד של אבן הגיר המקורית שהייתה במסלול המקורי של הנהר, ששונה מספר פעמים בעבר בעקבות השפעות עידני קרח שונים. סיימנו. אבל היה מאוד מרשים. מה שאני בעיקר רואה בדברים האלה זה שמרגישים את העוצמה של המים, אפילו קצת דופק בחזה. היה מאוד מאוד מרשים. נכון תמילה? חבל הזמן, ככל שיורדים, מרגישים.
היעד הבא שלנו הוא מחוז הפנזל, שהוא אחד המחוזות הקטנים והציורים ביותר בשוויץ. משך הנסיעה המתוכנן היה כשעה, אבל זה הפך ליותר מזה. אי אפשר היה לעמוד ביריית הפתיחה של הנופים השוויצריים המפורסמים. לעמוד בתוכנית למחר הגענו לאיזושהי עיירה או שהעיירה נקראת הפנזל או שהחבל ארץ נקרא הפנזל, אבל אתה מסתובב בתוך העיירה שיצאות מיירות 2 שאתה כל הזמן אומרת העיירה ציורית. העיירה ציורית את שעות הדמדומים כדי להסתובב קצת בעיירה וגם להרים לחיים לתמי שחגגה יום הולדת ביום הטיסה. חיי תמי שלנו היקרה, שמרון מזל טובים, ודמלים, חגיגות ו... חיים בלעדיכם. איתנו ובלעדיכם. חיים, תרים לחיים, זרז. שומש שלך שתי ידיים. שלוד. חיים. תודה רבה. העין שלי טעים. נסענו כ-15 דקות לעיירה הסמוכה וסראון, שם נמצאת נקודת היציאה לטרק המוביל לאגם סיאלפסי. בוקר טוב, שיחה להתנשפות, אנחנו באמצע טרק או הליכה לאיזשהו אגם שנקרא סיאלפסי. אמור להיות אחד האגמים היותר מרשימים, קוראים לזה אלפיין לייק, אגם אלפיני, אמור להיות מאוד ציורי. אלי אפיך, אנחנו כרגע באמצע הטרק, עלייה קצת קשה אבל נתמודד. זהו, אמור להיות יום טוב, נראה איך ילך. בחלקו הראשון של המסלול נדרשנו לטיפוס של כ-400 מטרים. אין לי ספק שבשביל לראות מקומות יפים צריך לסבול. אפשר לראות שתמיד יצלמו אותי מלמעלה למטה. תחשבו לבד למה. טוב, נראה שסיימנו את העלייה. הנוף פה... לא יודע איך להגיד את זה במילים. זה כמו להיות בתוך תמונה, כל הגלויות האלה שמדמיינים. שלג בפסגות וירוק על מדרונות ההר ועצים ונחלים כל כך יפה פה.
כעבור הליכה של שעתיים, עם נוף משגע, הגענו אל האגם. וואו. הגענו לאגם. לאחר הטרק נסענו אל וולנסי, שם העברנו את המשך אחר הצהריים והלילה. טוב, אז סיימנו את הטרק, היה ממש כיף. היה קשה? לא יודע, היה קשה? נגיד, אם נגיד רמה 1, 2, 3, 3 זה לא היה, אבל 2 זה כן היה, נכון? מה עוד? 2? 2 לעלייה. 2. ראינו ילדים, מלא ילדים עולים את זה. אמרנו, אנחנו גם ילדים בנפש, מה? האמת שעשינו את ההכנות לטרק, אז אני מחפש את באינטרנט ואני רואה ש... ו-40 דקות הליכה, 50 דקות הליכה. מישורי. באיזי. התלבטנו אם לקחת בכלל סנדלי שורש או נעלי ספורט. בסוף הסתבר שאנחנו עולים איזה 1,000 מטר באיזה הר. עם הלשון בחוץ בסוף. לקח לנו סך הכל שעתיים? נכון? כן, שעתיים, עצירות. משהו כמו שעתיים. הליכה סבירה, כאילו, קצב סביר. נכון. אבל יש שני דרכים, שלוש דרכים. מה הדרכים? אני לא קראתי גוגל, אני הקשבתי למדריכים. First one. ברגל או ברכבל. כן, את זה אנחנו גילינו רק בדיעבד שהגענו לשם. בסוף הסתבר שמה שעשינו זה הדרך היותר מומלצת לעשות. אז סיימנו את הטרק. נכנסנו לאוטו ונסענו למלון הבא, שנמצא משהו כמו שעה, שעה וחצי נסיעה על אגם וולנסי. אני מקווה שאני מבטא את זה נכון. ומסתבר שהמלון נמצא ממש על גדות האגם. 10 שניות הליכה ואנחנו באגם, וכרגע אנחנו חושבים באגם. וואי, פספסנו. יש פה כמה ילדים שקופצים במקום. זהו, מחר יש לנו בעיקר נסיעה ארוכה, וזהו, אתם שתי נהנים. נתראה מחר. היום השלישי הוקדש בעיקר לנסיעה למרחק של 200 קילומטרים בערך. התכנון מכיל ביקור במספר מפלים
ונסיעה בכביש החוצה את האלפים לנסיעה שאמורה להיות מרהיבה ביופיה. לבד, לבד, לבד פה, אין פה, אין פה נפש. החל מאחר הצהריים, למרות שעוד נותרה לנו נסיעה לא קצרה אל יעד הלינה, הקצב שלנו השתנה. צבעי השקיעה הציוריים גרמו לנו, בבת אחת, לצפות בנוף קצת אחרת. התוכנית להיום, לעשות את מסלול ההליכה לגשר טריפט, שהוא גשר תלוי המשקיף אל קרחון הנושא את אותו השם, טריפט. נקודת היציאה של המסלול היא בתחנת הרכבל הממוקמת 5 דקות נסיעה ממקום הלינה שלנו, בעיירה גדמן. מה? לא, אני לא לחוצה, אבל למה אתה עומד שם? זה לא מאוזן. בוא קצת לפה. 8 דקות ברכבל, בעלייה תלולה, הביאו אותנו לנקודת הפתיחה של המסלול. טוב, אז מסתבר שאנחנו הראשונים שמתחילים את הטרק. הגענו לרכבל, הרכבל אמור להכיל 8 אנשים, תמי שני ואני נכנסנו, היינו היחידים שם. הנוף פה פשוט מהמם, היה לנו טיול לפני כמה שנים בנורווגיה, והוא מאוד מזכיר את נורווגיה, שזה אחלה, כי נורווגיה מהממת.
התחלנו את ההליכה, אני מניח סדר גודל של שעתיים, אולי קצת יותר כי אנחנו נעצור לצלם, וזהו, should be a good day. משך המסלול עד להגעה אל הגשר, בין שעה וחצי לשעתיים של עלייה לא קלה. מה את סופרת צעדים? שעה. מה את שערה? צעד גדול עליי, חיים מסודרים מדי, אין לי פשוט מטורף, זה צבעים שאנחנו לא כל כך מכירים בישראל, זה פשוט לשטוף את העיניים, זה המון, יש המון מאמץ, אבל אתה לא מרגיש את זה באותה צורה, כי העיניים לא מתעייפות, העיניים לא מסתכלות כל הזמן כמה נשאר לך בדרך. פשוט כיף. הנה הגשר. הנה הגשר, רואים אותו. רואים אותו מרחוק. וואו, ארוך. איזה יופי. וואו, איזה נוף. גשר כ-170 מטרים בגובה של 100 מטרים מגדות הנהר הזורם תחתיו. הגרסה הנוכחית של הגשר נפתחה ב-2009 והוא אחד הגבוהים והארוכים ברכס הרי האלפים. הגשר משקיף על טריפצי, אגם טריפט שנוצר כתוצאה מהמסת הקרחון. בסיום המסלול אתמול, נסענו כשעה עד לעיר אינטרלאקן, שתשמש כבסיס שלנו לימים הקרובים. משם, נבקר בשניים מהיעדים המתוירים ביותר בשוויץ, לאוטרברונן וגרינדלוולד. כאשר תחילה, נבקר בלאוטרברונן. בוקר טוב. אנחנו פותחים את היום במקום שנקרא לאוטרברונן. זה בערך היום הכי לא מתוכנן שלנו. פשוט ככה לוקחים את היום באיזי אחרי כמה ימים עמוסים, והיום נזרום.
העמק הזה, כל עמק יפהפה, ויש מקומות בגוגל שרשום שזה עמק 72 המפלים. אז ראינו בינתיים מפל אחד, אני בטח נחזור אליו. וזהו, אני אקח את הזמן, אני אקח את היום הזה בכיף. עמק לאוטרבורנן מכונה גם כעמק 72 המפלים, שכן זהו מספר מפלי המים על הצוקים המקיפים את העמק. אי אפשר לפספס בעת ביקור בעיירה, הוא מפל שטאובך. ניתן לעלות בשביל הגישה הרגלי אל מרגלות המפל, ולצפות בעיירה מבעד למפל. נפתחו ארובות השמיים. טוב שאני, אז בזמן שאנחנו ככה יושבים בבית קפה, כשהגשם נופל עלינו, מה הזמנת? פרנץ' טוסט. זה פרנץ' טוסט. It's a French toast. ומה ציפית ומה קיבלת? לא יודעת, שילמתי 70 שקל, אז אמור להגיע משהו רוב. והקליפת הפוז רק 15 שקלים. בננה 30 שקל לבננה אחת, תות 10 שקלים לקילו. בסוף יצא טעים. אני הזמנתי קפה. בעקבות מזג האוויר ותחישת המיצוי המהירה שהייתה לנו מהמקום, החלטנו לשנות כיוון ולבקר באחד האגמים הציוריים ביותר של שוויץ. טוב, אז אחרי שתכננו במקור להעביר יום שלם בלאוטרבורנן, וזה לא כל כך יצא לפועל מכל מיני נסיבות, עשינו קצת שינוי מסלול, והגענו לאיזשהו אגם שלא כל כך היה במסלול שלנו, הצבע בו פשוט מדהים. טורקיז, ממש כמו שמדמיינים בגלויות. האגם הזה נקרא לונגרן סי, אני מקווה שאני מבטא את זה נכון. מאוד פסטורלי, מאוד שקט, מאוד רגוע. אנחנו לא רואים הרבה אנשים. בכלל אנחנו לא רואים הרבה תיירים, ציפיתי לראות יותר. ישבנו קצת על החוף, שכשכנו במים. החלטתי לא לצלם, לתת קצת מנוחה מהמצלמה, ולהתרכז בנוף עצמו, וליהנות מהחוף, וליהנות מהשקט והפסטורליות. זהו, טענו מצברים, ממשיכים הלאה. זהו היום השישי בטיול שלנו, ויום זה מוקדש לגרינדלוולד. השפעות הימים האינטנסיביים בתחילת הטיול עדיין ניכרו עלינו, ולכן רצינו ליהנות מהיום, מהעיירה, ולהעביר את הזמן באופן רגוע. הגענו לעיירה שקוראים לה גרינדלוולד. אין לנו מושג מה אנחנו עושים היום, פשוט נטייל ונסתכל ונצלם ונראה ונחווה, וזהו, ונראה מה יוליד היום. מעבר לנוף המדהים שיש מסביב לעיירה, יש כמה אטרקציות טבע מרכזיות, כמו נסיעה ברכבל להר פרסט או נסיעה ברכבל אחר להר יונגרפראו. זה באמת לא מתוכנן. בדיעבד אולי זה דווקא דבר טוב, כי טיילנו בקצב מאוד מאוד גבוה בימים הראשונים. טרקים שהוציאו מאמץ, כל הזמן אתה עסוק בתכנון.
להגיע מנקודה לנקודה ולראות שהכל קורה בזמן, וזה מאוד מעייף. בדיעבד אולי טוב שהיום הזה לא כל כך מתוכנן, ואנחנו נהנים מהעיירה ומהנוף שלה, פשוט ללכת ברחוב ולהיכנס לחנויות ולקנות שטויות. אגב, שטויות יקר פה בקטע מוזן, יקר פה בסטנדרטים ישראלים. זאת אומרת, יש פה דברים שהם יותר יקרים מישראל גם. אני לא יודע איך הם מצליחים לעשות את זה, אבל אני מצליחים. זה מאוד פסטורלי, מאוד רגוע, מאוד שקט. אנחנו הורדנו קצב. וזהו. ביותר בטיול. נסיעה של כשעה למגרש החניה של רכבל העולה לאגם מרהיב ביופיו. אושיננסי. אנחנו בדרך לאושיננסי, אני מקווה שאני אוגה את זה נכון. עלינו ברכבל. בא לו. שאני אומרת רכבל, אנחנו נאמין לשני. שרכבל, אוקיי. רכבל. רכבל it is. אז עלינו ברכבל אחרי שפתחו לנו אותה מאחורה עם הפרנקים השוויצרים. וזהו, יש לנו איזה מסלול של חצי שעה הליכה. מזג אוויר. הוא מסתכל למעלה, מה אתה רואה, מה שלא רואה ישר. אני אגיד לך מה אני לא רואה, אני לא רואה עננים. אתה רואה שמש יוקדת, לא נמרחנו, אמא. המזג אוויר ממש מאיר לנו פנים. אמור להיות יום טוב. אני מקווה שיהיה מוצלח. וזהו, נראה מה יהיה. תפתח לנו אגם. תראי את הצוקים, אבל זה כאילו... שנקפץ? אפשר ללגונה, מה? יפתור הרבה בעיות, זה יפתור. האגם נוצר כתוצאה ממספר מפולות סלעים מהערים שמסביב, ששינו את תוואי השטח ויצרו את האגם. בשנת 2007, אגם זה הוכרז כאתר מורשת עולמית של יונסקו.
עכשיו. אני לא זוכר שראיתי מים כאלה טורקיז, ממש צלולים ונקיים ופשוט יפה פה. משהו במראה של המקום הזה, מצד אחד מאוד מאוד שקט והאגם מאוד קטן. מצד שני הצוקים פה מסביב משדרים עוצמה שאני לא יודע אם התמונה מצליחה להעביר את זה. בפסגות של הצוקים אנחנו רואים קרחונים קטנים ועוד שריות של שלג. יפה בצורה... אי אפשר לתאר. תמי. אני נראית בן אדם מסופק. איך היה לך? היה מדהים. אני רוצה להגיד לכל מי שרוצה להקשיב, ש... אפשר לקרוא לזה עוד לגונה, עוד הר, עוד לגונה ועוד הר. התשובה היא לא. איך שמגיעים למקום, וכאילו נולדים מחדש, כאילו חווים את המקום מחדש. עכשיו, ככל שזזים מטר ימינה, שני מטר שמאלה, הזווית משתנה, הנוף משתנה, השמיים משתנים, עובר ענן, כן יש ענן, אין ענן. המפל בקצה, הולכים למפל, הזווית במפל זה עולם ומלוא, זה כאילו הגעתי ללוקיישן אחר. מה אמורים לעשות? להמליץ? תגידי, לא יודע, יש לה פרי ספיץ', פעם, מה את חושבת? אני פרי ספיץ', אני סומכת על המדריך שלי. היום אני לא המדריכה, למרות שבדרך כלל כן. לפעמים לדעת לשחרר ולתת לאדם אחר להוביל, וזו הבחירה הכי טובה שעשיתי. But the truth is always brought to light, so you and I. טוב. אל תגיד לי, זה יותר מחמש דקות הליכה, כי מישהו יחטוף פה. מה זה? אני אין לי כבר לשים את שלי. הצלחת? יופי, עכשיו אני יכול לזה? לדבר? תמי לא אוהבת עליות כל כך. טוב, איפה אנחנו? בבלאוסי. בלאוסי בתרגום זה בלו לייק, אגם כחול. יופי, אגמים פה בצבעים? איזה צבעים יש? ארוך, ירוק? לא, יש טורקי, זה שירוק, היה כל מיני. טוב, אני אגיד כל האמת, לפני שבאנו... עידן אמר, אמן, נהיה פה 10 דקות ונחתוך. כן, אני עייף. תמי, פה יש ירידה.
זה הפתיע מאוד. הייתי בטוח שנבוא לעשר דקות, רבע שעה, ופה כמעט שעתיים. איך הולכים מפה? איך הולכים מפה? לא חייב ללכת מפה, אפשר להישאר. בטוח שהשוויצרים מדהים לעשות כסף גם מזה. זה אולי יישמע נדוש, אבל יש פה תחושה של אגם בתוך איזשהו סיפור אגדה. זהו. ביום האחרון של הטיול שלנו החלטנו לחזור לגרינדלוולד, בעיקר בגלל תחושת חוסר מיצוי של המקום אל מול האפשרויות הרבות שמוצעות שם. למרות נאי מזג אוויר לא מאוד אידיאליים, החלטנו לנסות ביקור בהר פירסט. Welcome to the first bomb, Top of Adventure. The journey to first takes 25 minutes. Enjoy your journey. 바이츠 לפני הטיסה. בעיקרון סיימנו את כל מה שתכננו כבר ביום הקודם, תוכלו לנו כמה אופציות. בסוף הוחלט על לחזור לגרינדלוולד, לקום בבוקר להר פירסט הראשון. המזג האוויר הוא ערפילי כרגע, אנחנו הולכים טיפה בתוך ענן, אבל עדיין רואים יחסית בסדר חלק מהמקומות. התכנון הוא ללכת סדר גודל של שעה לאגם שנקרא בחלפסי, ונראה איך יהיה. קר לי. טוב, אז נראה לי שזאת הזדמנות טובה ככה לתפוס פינה לבד ולדבר קצת על הטיול. אם למישהו יצא לראות את הסרטון הזה שהוא לא מחוג החברים הקרובים שלי, אז זה לא הפעם הראשונה שאני עושה טיול כזה, road trip. מכינים את זה הרבה חודשים והרבה... אני אוהב ממש להיכנס לזה ולראות מה עשו ולוגרים אחרים ולקרוא באינטרנט ולראות ביוטיוב וכן... ולעוף על איזושהי נקודה ולראות מה צריך לעשות בשביל להגיע לאותה נקודה. ותמיד, תמיד אני מסיים את הטול בתחושה של, אני לא יכול להגיד שהייתי בחופשה, כי אני יכול להגיד ש... הנפש שלי התרעננה ו... וראיתי דברים ואספתי חוויות. לא קל לעשות טיולים כאלה. בטח ברמת ההכנות, אבל גם ברמת הביצוע עצמו, מדובר בנסיעות ארוכות, ולפעמים אתה עייף, לפעמים לך מצב רוח, ולפעמים לך כוח, לפעמים אתה רק רוצה לנוח.
אבל זה כן שווה את זה, אתה כן מגיע לנקודות שאתה אומר, וואו, לא חשבת שיש דבר כזה, או לא חשבת שתזכה לראות, ואתה נמצא שם, חווה את הדברים האלה ואת החוויות האלה, וזה פשוט, פשוט מייצר זיכרונות. ואני מאוד שמח שזכיתי לייצר זיכרונות. מי שיצא לראות את זה, הושקע המון המון עבודה, אני מקווה שתהנו. זה בעיקר בשבילי, בעיקר כדי לתעד את הזיכרון שלי, כדי שאוכל לחזור אליו אחורה מתישהו ולראות את זה. אני מקווה שנהנתם.